אוקיי, יש לי פה שאלה שאני הולך לשכלל אותה. להרוג שתי יונים עם אבן אחת, שתי או עונים. להרוג שתי אבנים עם ציפור אחת. להרוג שני יונים עם אבן אחת, או ציפור אחת עם שני אבנים. הפוך. או שני אבנים עם ציפור אחת. או שני אבנים עם ציפור אחת. שאלה טריקית. זה שני העניין אבנים. בשאלות מטומטמות, אחי. לא יודע, אני בן אדם של כמות. אני אלך לשני אבנים. שני אבנים ציפור אחת. אתה הולך להרוג שתי אבנים עם ציפור אחת, אני איתך. אחלה.